יש פריטים בארון שלנו שהם הרבה יותר מסתם לבוש. הם הבסיס לכל לוק מושלם. והיום נגלה את הסוד האסתטי של גזרות החזיות. כאן, עם טיפים מהעולם התחתון, מנכ"לית ליה לונדון, יפעת ברכה דלרנה, כדי לעזור לנו לבחור בדיוק את הגזרה שתרים אותנו למעלה, תרתי משמע. תודה, סנדרה. חזיות הן כמו תסרוקות. לכל גזרה יש את הקסם שלה, שמשנה את המראה הכללי ואת ההרגשה שלך לחלוטין. בדיוק כפי שאת בוחרת תסרוקת שתתאים למצב הרוח, לאירוע או לבגד, כך גם בחירת גזרת החזייה יכולה לעשות את כל ההבדל. אז איך תבחרי את הגזרה המושלמת לכל יום ולכל מטרה? טיפ מספר 1. רוצה להרגיש בטוחה ונינוחה? חזייה עם תמיכת צד תעשה את העבודה. זו חזייה שמרכזת את החזה, מעניקה לו כיסוי מלא, היא מתאימה במיוחד לימים ארוכים ולמראה אסוף ואלגנטי. בזכות התמיכה הנוספת בצידי הגוף, החזייה לא רק שומרת על יציבות, אלא גם מכתבת את המראה הכללי ומוסיפה תחושת ביטחון ונוחות לאורך כל היום. טיפ מספר 2. מעוניינת בחשיפה מבוקרת? חזיית בלקוני היא הפתרון המושלם. כמו המרפסת שהיא קרויה על שמה. היא נותנת לחזה שלך להיראות טבעי וסקסי. היא מחשוף שתוכלי להתאים בקלות למידותייך ולבגד שאת לובשת. הבחירה בין קאפ רך או קשיח הופכת אותה לגמישה לכל לוק, יומיומי או אלגנטי. טיפ מספר 3. כך תבלי עם מלכת הנשף. חזיית חצי קאפ בערב. כשאת מחפשת מראה נשי ומרשים במיוחד, גזרת חצי קאפ היא הבחירה שלך. זו החזייה שמעצבת את החזה למראה שופע וטבעי, עם טאץ' של פוש-אפ בלי תחושת הדחיפה המוגזמת. היא יוצרת מחשוף מחמיא שמזכיר מכוך קלאסי. ועם ריפוד קליל או בלי, כל אחת יכולה למצוא את ההתאמה המושלמת עבורה. טיפ מספר 4. הכי חשוב לגוון. בכל יום משהו אחר. היום בוחרים תמיכת צד ליום עבודה עמוס. מחר הולכים עם בלקוני למראה אלגנטי. ובערב מתרשמים עם חצי קאפ. בדיוק כמו עם תסרוקת. הכל עניין של סגנון, מצב רוח ורצון להרגיש הכי טוב שאפשר.